כל הרווקים, אני מודיע לכם חגיגית, זה עבודה. להיות נשוי זה עבודה. זה לתת תשומת לב. וכמה שתיתן, זה לא מספיק. מודיע לך חגיגית. פתאום אתה שומע בשתיים בלילה, יגלי, אתה אוהב אותי? איך היא הגיעה לזה? אני לא מצליח להבין. זה משהו ב-DNA, לא יודע מה קורה פה. אתה אומר לה 300 פעם, פרחים, מתנות, יעלומים. מה את רוצה? כדור הארץ, ירח, את רוצה ירח? אני אומר לה, אני קונה לך, מזכיר לך שתי קילומטר על הירח. מה היא רוצה? היא מקבלת שתיים בלילה, אתה אוהב אותי? מה זה, מה איפה השאלה הזאת מגיעה? לא מספיק אחי. ואילו פינו מלא שירה חיים. גם אם תלך כל היום אחרי שתכף תגיד לה, אני אוהב אותך, את האישה הכי יפה, הכי מדהימה, הכי צדיקה, הכי מיוחדת, הכי זה, הכי זה, הכי זה. איך אני יפה? מה את יפה? אמרתי לך כל היום שאת יפה. לא מספיק, עוד. זה עבודה, אחי. ובחיים שלך אל תתלונן על זה. אני אומר לכם בתור גבר נשוי, ברוך השם, משתבח והתעלה שמולד כבר 28 שנה. גם אם אני שיעור שלם מדבר רק על מה שקיבלתי מאשתי בחיים שלי, זה לא יספיק. 28 שנה של חסד, גם עכשיו שאני מחולצה הזו עכשיו מגועצת, שלא תחשבו שיש לי שמץ של מושג איך מגעצים חולצה, שמץ של מושג איך מנקים מכנסיים, שמץ של מושג איך מכינים ארוחת ערב, כדי שאני אהיה שבע לשיעור. כל מה שיש לי היום בחיים, אני משקיע, אני צריך לעבוד קשה כדי לרצות את אשתי, לשמח אותה, כמו כל אישה בעולם. ואני מודה לבורא עולם על כל רגע ורגע שיש לי בחיים שאני צריך לשמח את אשתי ולבזבז ולקנות תודה רבה לקדוש ברוך הוא השתבח והתעלה שמול העד שנתן לי את הזכות. (מחיאות כפיים)